מה שקורה זה ששמנו פה בפנים שתי אסטרובלים, בגלל זה העשן. על זה שמנו קצת נסורת פרוסה. הנסורת הפרוסה נראה משהו כזה, אוקיי? קונים את זה בתחנות דלק רק בחורף. ויש לנו אש חיה, על זה שמים את הרשת. בתוך כמה זמן זה מרתיח מים? האמת שעכשיו הייתי פישר קטן, אז זה אמור להיות תוך גג 5-10 דקות המים יהיו רתוחים, אבל צריך לתת כמובן לאש לצאת החוצה. כרגע זה רק חם, עוד מעט יהיה לנו אש, אפשר לעשות סטופר. נהדר.